ההרצאה היקרה שלי, את חוגגת 65 שנה, אז אנחנו המש"צים כתבנו לך מתנה קטנה. החוצה כולה מייצגת, אני שומע מורל סביבי ואני משתגע, מתבגר וזוכר מהמחשבים הטובים ביותר. שנים אנחנו מכירים, עברנו ושמחנו, ידידים הכי טובים, טיילנו ושיחקנו. אי אפשר לחסום את האמת, למה הכל להתנפץ אם לא ניתן לזה לצאת. כולי דעי, גדל מהר מדי, 65 שנה ולאט מתחילה ברנר, קודם כל נחזיק יד ביד, החניכים המדריכים וכל השאר ביי. בנגד הרחובות נמצאת נמלת ברנר,